אנחנו עכשיו בחודש פברואר 2014. מה השתנה מאז שדיברנו פעם אחרונה באוקטובר 2013? שחר בחודש אוקטובר הייתה בתוך תהליך של הקרנות פרוטון. לאחר 22 טיפולים התחילה להרגיש כאב באזור הגידול שהיה מלכתחילה. הרופא בבדיקת CT העריך שמדובר בנפיחות כתוצאה מהקרנות ושילוב של פיזיותרפיה. הפסיק את הפיזיותרפיה וחשב שזה יקל עליה. אחרי מספר ימים בשיחה שהייתה לנו איתו, הוחלט לעשות MRI, ובאותו יום התבשרנו שהגידול נשנה, גידול חדש, בדיוק באותו מקום שהיה הגידול הקודם, גדל לגודל של לימון. תוך כדי הקרנות? תוך כדי הקרנות, בדיוק במקום בערך בחצי הדרך של ההקרנות, מתוך כ-40 הקרנות זה היה אחרי 22 טיפולים. ההלם היה גדול אצל הרופאים, לא הכירו, לא ידעו על מצב כזה, על אפשרות כזו שנראית כגידול. חשבו שאולי זו איזושהי נפיחות, אבל הספק הזה מהר מאוד התברר כגידול גדול, שחייבים לעשות שינוי רדיקלי בטיפול ששחר צריכה לקבל. הופנינו לסלון קייטרינג, לממוריאל סלון קייטרינג במנהטן, לרופא שנחשב אושייה מספר אחת בעולם, דוקטור לני וקסלר, שהוא אונקולוג. הוא קיבל אותנו לטיפול. הוא רופא שמומחה לסרקומות, אני חושב. הוא מומחה לסרקומה. הוא קיבל את שחר לטיפולו. הגענו אליו, ועצה אחת איתו ועם רופא, עם אורתו-אונקולוג שאיתו הוא עובד, דוקטור פטריק בולנד, הוחלט שיש לעשות ניתוח בדחיפות על מנת להסיר את הגידול. ואז כמה שרצינו לעשות את הניתוח כמה שיותר מהר, כי בהחלט הבחנו גידול חדש גדול, הייתה בעיה שהייתה איזושהי התנגשות בין מצד אחד לעשות את הניתוח כמה שאפשר מהר יותר, ומצד שני ההקרנות שהסתבר שהיו ממש בעוכרינו. בשל כך נאלצנו לדחות את כל הסיפור בסדר גודל של חודש או יותר, אני חושב. עד שהתאפשר הניתוח. עד שהתאפשר, בינתיים עשו עוד פעמיים MRI בדרך, ואכן ראו בוודאות שהגידול גדל. הסתבר בינתיים גם מבדיקות של הגידול הקודם, בממוריאל סלון קייטרינג קבעו חד משמעית שהגרייד הוא לא היה גרייד 2 או 1-2 כמו שהערכנו לפני, אלא הוא גרייד 3. וזאת כנראה הייתה גם הסיבה להישנות המהירה של הגידול. זהו, ואז נכנסנו לניתוח הגדול, ניתוח גדול מאוד. כלומר, אתם הגעתם לממוריאל סלון קייטרינג עם הבחנה של גרייד בין 1-2, שבעצם אפשר טיפול בהקרנות פרוטון, ולאחר ההישנות נלקחו דוגמיות מהגידול החדש שצמח, ובעצם ההבחנה שלו כבר הייתה בממוריאל סלון קייטרינג גרייד 3, ובגרייד 3 אין היגיון לעשות הקרנות, ובעצם הטיפול, מה שנאמר לכם זה שהטיפול המוצע או המומלץ זה בעצם הסרה כירורגית? לא הייתה ברירה אחרת, רק הסרה כירורגית, שרק בשביל לדייק, מהגידול הראשון נשלח חלק מהגידול לסקנד אופיניון בפלורידה, הוגדר כגרייד 2 מתוך 3.
בארץ זה הוגדר כ-1 עד 2, ובסלון זה הוגדר כ-3. ו-3, כמו שתמיר אמר, כנראה לא אפשר הצלחה של הקרנות. אבל הגרייד שניתן בסלון הוא היה לאחר ההקרנות. לא. לא, על אותו סלייד בדיוק שנשלח לפלורידה, הוא נשלח לסלון כדי להבחן אותו. בואו נעמיד את הדברים על דיוקם. עשו את הבדיקה הפתולוגית בתום הניתוח הראשון. התוצאה של זה הייתה בבית חולים בארץ, באיכילוב בארץ, הגרייד היה בין 1 ל-2. העברנו לחוות דעת שנייה בפלורידה, והתשובה שהתקבלה 2. גם זה וגם זה נחשב גרייד לא גבוה. כתוצאה מכך, הגענו לעשות את ההקרנות. אחרי שהגידול חזר, אותה פתולוגיה, אותם סליידים שהגיעו, שעליהם ניתנה ההבחנה שהגרייד הוא 2, הוא לא גבוה, אותה פתולוגיה, אותם סליידים הגיעו לסלון קייטרינג, אחרי שהגידול חזר, ונבחנו על ידם והם קבעו חד משמעית שזה גרייד 3. אחרי הניתוח הגדול הנוסף שהיה באמצע דצמבר, כמובן שוב עשו פתולוגיה נוספת, ואכן איששו את תמונת המצב שזה גרייד 3. אוקיי. ספרו בבקשה על הניתוח. נקבע תאריך לניתוח שהיה אמור להיות ניתוח מציל חיים, ארוך מאוד, דובר על 10 שעות. מלכתחילה דיברו איתנו על ביטחון בהחלמה רק על ידי קטיעה של הרגל. כאן המקום אני חושבת לספר ששחר, עם החוסן הנפשי שלה, עם העמידה שלה, וכמו שהיא אמרה, הקווים האדומים שלה, הודיעה לרופאים שהיא נכנסת עם 2 רגליים והיא יוצאת עם 2 רגליים והיא לא מאשרת קטיעה. קטיעה מבחינתה, כמו שהיא אמרה, זה מצב בלתי הפיך. הם חייבים למצות את כל האפשרויות עד שיוחלט, אם אין ברירה. לפחות בניתוח הזה, לבצע את הכל ללא קטיעה. ועל כך קיבלנו אישור להוציא מקרה חלילה של סכנת חיים. היא נכנסה לניתוח שנמשך 16 שעות, מסובך ומאוד מורכב. לניתוח הזה נכנס גם הרופא האונקולוג, דוקטור לני וקסלר, שעל פי בקשתה של שחר ביקשה שתהיה אווירה טובה וחיובית בחדר ניתוח, והוא שלא מתפקידו להיות בחדר ניתוח אמר שהוא ייכנס ויתפלל עבורה, וכעבור 10 שעות הוא יצא אלינו לחדר ההמתנה עם סימן כזה, והוא אמר, ניצחנו. כעבור 6 שעות אחרי כן הניתוח הסתיים בהצלחה, כל הגידול הוסר, נעשתה השתלה של העצם של השוקה, במקום שבו באגן הוצאו עצמות שמחייבות להחזיק את משקל הגוף. נעשתה עבודה של פלסטיקאי, דוקטור דיזה, ג'וזף דיזה, והרופא המומחה, הכירורג המומחה שמבחינתנו הוא המלך, דוקטור פטריק בולנד, שעשה עבודת נמלים והציל את שחר. אוקיי. חייב לציין בנקודה הזאת. דוקטור וקסלר לקח אותנו תחת חסותו. הוא זה שהוביל וכיוון את המהלך. דוקטור וקסלר נחשב אושייה בעולם בתחום הזה. דוקטור פטריק בולנד, המנתח, שעשה עבודה מעל ומעבר לכל דמיון שאפשר לחשוב עליו. אנחנו ישבנו מחוץ לחדר המתנה ושמענו את הדיווחים של מה שקורה שם בפנים, ואנחנו כולנו היינו בתחושה שהבן אדם שם נלחם על חייהם.
מעבר לזה שהוא נלחם על חייה, הוא הצליח להציל את הרגל, הוא הצליח להציל לה את החיים. אז אם יותר מדי אנשים לא הכירו אותו מספיק עד לשלב הזה, מבחינתנו הוא היום מושיע גם. אוקיי, אז כשנכנסתם לקראת הניתוח, דיברו איתכם על האפשרות או אפילו המלצה לכרות את הרגל, ובכל זאת העמידה שלכם, ההתעקשות מול הרופאים, לנסות ובכל זאת לא להסיר את הרגל, והרוח הלחימה של שחר והאנרגיות החיוביות שלה, שכנראה גם חדרו לליבם של הרופאים, בסופו של דבר, למרות המלצות ראשוניות ואמירה מפורשת שזה מה שצריך לעשות, דרך אגב, גם מבית חולים נוסף, נכון? נכון. בית החולים במאיו קליניק המלץ על קטיעה כפתרון הכי נכון למצב ששחר הייתה בו. כן, שחר עוד נוסיף ונאמר שממש שעות לפני הניתוח כתבה בעט על הברך שלה Save my leg, ולא יכול היה להיות אף רופא שהתעלם מהבקשה המיוחדת שלה, ולא רק בגלל זה נלחמו על מנת להציל את הרגל שלה. האמירה הזו שחזרנו ואמרנו כל הזמן שהמשפחה והחולה צריכים להיות מאוד מעורבים בכל קבלת ההחלטה של צוות הרופאים, היא אמירה שיש מאחוריה המון חשיבה ומחשבה וחשיבות כדי לצאת מהמחלה הזאת מנצחים. ואנחנו בטוחים ששחר עם העמידה שלה תעשה את כל השיקום שנדרש, הוא שיקום ארוך, הרבה יותר בריאה בנפש כשיש לה שתי רגליים. בהסתכלות אחורה, אתם עוד מעט בעצם מסיימים פה את התקופה שלכם בארצות הברית, באתם לתקופה קצרה, נשארתם לתקופה קצת יותר ארוכה, ואתם עוד מעט חוזרים הביתה, בתקווה לחזור לחיי שגרה רגילים, נורמליים ובריאים. בהסתכלות אחורה, מה הייתם ממליצים להורים שזה עתה מתחילים את ההתמודדות עם כרונוסרקומה בילד או במבוגר צעיר? יש חשיבות לגרייד שמוצאים בגידול. במידה והגרייד גבוה, כנראה שזה לא מתאים לעשות הקרנות. יתרה מזאת, במקרה שלנו, אחרי שעשינו ההקרנות זה היה הדבר הכי פחות מתאים לנו. חוץ מזה שזה עיכב את ביצוע הניתוח עצמו, זה יוצר קושי, אפילו קושי עצום, בהחלמה שאחרי. ותהליכים שיכלו להסתיים בזמן קצר, נהיים ארוכים יותר, ולפעמים גם יכולים להסתבך. אנחנו במקרה שלנו, יחסית יצאנו עם זה בסדר, אבל אין ספק שמשך ההחלמה מתארך דווקא כתוצאה מהקרנות. לכן יש חשיבות לדעת את הגרייד. הגרייד זה אחד הדברים שמשפיעים, האם להיכנס לקטע של ההקרנות. כמובן הכל בידיעה שאנחנו יודעים שכרונוסרקומה, טיפול כימו לא מדבר עליו. אז אנחנו נשארים בקטע של הטיפול הכירורגי, וזה הדבר שעשוי לנקות הכי טוב שאפשר. במקרה שלנו, כאנשים שמגיעים מישראל, הדגשנו את זה בעבר, אנחנו רואים את זה היום בוודאות. הניסיון בארץ הוא מועט, כאן רואים יותר מהמקרים שרואים בארץ, ולכן הניסיון הוא רב יותר, ומאחר והמחלה היא נדירה, לא להתעכב בארץ, להגיע לכאן, החל מבחינת המצב הראשונה אצל דוקטור לני וקסלר, שהוא מומחה לנושא של הסרקומה, דרך קבלת החלטה בביצוע הניתוח. אנחנו מאמינים שייתכן והיינו
חוסכים את הדרך הקשה של ההתחלה בארץ, וזו חוכמה בדיעבד, אבל כנראה היינו צריכים להגיע לכאן מלכתחילה. אנחנו רק נזכיר שבשביל לקבל חוות דעת מרופאים כמו דוקטור לני וקסלר, לא תמיד צריך פיזית להגיע לניו יורק, לפעמים אפשר לעשות את זה דרך הרופא המקומי, הרופא המטפל בארץ, ולעיתים אפילו ביוזמה פרטית של ההורים, דרך פנייה באופן פרטי לבית החולים ממוריאל לבקשת חוות דעת שנייה, או על הסליידים, או על התהליך הרפואי המומלץ. זה נכון, ובמקרה של אזרחים במדינת ישראל, בא לעזרה הרב פירר, שמכיר באופן אישי את דוקטור לני וקסלר, והוא האיש שעשה לנו את הקשר בשלב של ההישנות של הניתוח, של הגידול. גם את האיש הזה צריך להזכיר. אוקיי. משהו נוסף? אנחנו בתום 5 חודשים חוזרים הביתה עם ילדה בריאה, עם תקווה גדולה שאנחנו בדרך הנכונה, ועם שיקום ארוך, אבל עם פנים קדימה. הניתוח הגדול ששחר עשתה לפני 1.5 חודשים, הסתיים באמירה בהחלט בוטחת, שאזור האגן, איפה שבוצע הניתוח, נוקה מסרטן. זהו, וזה מה שאנחנו צריכים שישאר. ועוד מילה הקביעות של ה-MRI שצריך לעשות כל 3 חודשים היא חשובה מאוד, ומעתה ואילך כל MRI שאנחנו נעשה בארץ אנחנו נעביר לדוקטור לני וקסלר להערכה, ותקווה שהכל יהיה בסדר. תודה רבה. תודה רבה. אני מאחל לכם חיי שגרה משעממים.